יש יותר מדי. להגע קצת, אנחנו בתוכנית אחר הצהריים. כן, אבל זה קשה לי, זה לא, זה אישה צעירה, היא רוצה הרבה. תירגע, תוריד את הכרית. כמו שצריך. והוא טוען שהוא רוצה פיצוי, כי במשק יומיים הוא השתין על הפרצוף שלו. מי משלם את הדברים האלה? ואומר כאילו דן כנר אחרי החוקן. אתה כאילו לבשת גם את הווילון, גם את הספה. כלי אחת, והבנק הבינלאומי נותן 5,000 שקל לאיראן. בהצלחה. כאן נחתום, במקום שמכבי תרוץ תעשה מתפרץ.